שלום לכולם, שמי סלמן חבקה, מג"ד 53. אני רוצה להגיד לכולכם שגדוד 53 בתפארתו ובעוצמתו עם כל הטנקים שלו מוכן לכל אתגר. שבת בבוקר הגדוד התעורר לבוקר זוועתי, ומהר מאוד מצא את עצמו דוהר על גבי הטנקים שלו ליישובים בעוטף והופך קערה ומציל את המצב של היישובים. וכעת אנחנו מכינים את עצמנו כדי להכות באויב בצורה עוצמתית וקטלנית. אני שולח לכם את החיזוקים שלי, ואני מצפה מכם, עם ישראל, מצפה מכם להמשיך להיות מאוחדים, להמשיך להיות חסונים, להמשיך להיות מלוכדים, כי רק ביחד נדע לנצח, כי כוחנו באחדותנו, אין לנו ברירה אחרת. זה העת להיות ביחד, זה העת להתאחד, זה העת לתמוך אחד בשני ולהוביל למטרה אחת, ניצחון. אין לנו ברירה אחרת, ניצחון.